ישנה נוכחות מיידית, שקטה. הנוכחות הזאת היא לא משתנה. זה אתם, זה לא משהו נפרד מעצמכם. היא שומעת בלי לתרגם את המילים. פשוט למקד את תשומת הלב בעצמכם, בשקט. תתעניינו בשדה שלא זז בתוככם. זה אומר, במקד את מלוא תשומת הלב בשלווה שלא זזה ולא משתנה, יציבה, חסרת תנועה. גם אם יש תחושה, התשומת לב נע ויש זיהוי של התחושה. התשומת לב נע בתוך השדה שלא זז ולא נע. תראו את זה. כאשר מחשבה מופיעה, גם אם יש זיהוי של המחשבה, תביטו דרכה, מעבר לה. אל תתמקדו במחשבה. כמו להסתכל על אובייקט ולא להתמקד עליו. אז האובייקט נמצא ונעלם. אותו דבר עם המחשבה, רק מחשבה לעולם לא נשארת, היא מופיעה ונעלמת. תסתכלו מעבר. ואז זה בעצם החלל רק רואה את עצמו. בעצמו. בלי מחשבה. תחושו את זה. אין מה להבין את זה. אי אפשר להבין את כאשר מחשבות מופיעות, החלל לא מאבד שום דבר. כשהן נעלמות, גם לא מרוויח שום דבר.
החלל לא מושפע. מחשבה לא נוגעת בחלל שזה אתם עצמכם. חלל ריק ממחשבות, רק תחושה של מלאות. תחושה של נוכחות. מודעות. הוויה. תביטו לתוך עצמכם, לתוך ההוויה עצמה. תחושו שהיא לבדה קיימת. גם אם מחשבה מופיעה, היא לא משפיעה על הקיימות. של ההוויה שזה אתם. עצמכם. במידה והתשומת לב בעולם המחשבות, אם עדיין המחשבות נראות שקופות, פשוט לשאול ללא המחשבה או המחשבות, מי אני? בלי לענות לשאלה. רק לראות מה נמצא. תחושו נוכחות שקטה.
אולי בהתחלה זה ברקע, עדין. רק זה גם ממלא את הכל. זה מסביב. עוטף את הכל. חלל של מלאות. מחשבה מופיעה בתוך החלל הזה ונעלמת בחלל הזה. רק הקיימות של עצמכם לא מופיע ונעלם. תמיד נמצא. חופשי. לא מושפע. Unshakable peace, eternal peace. תישארו הרואה. תמקדו את תשומת הלב על הרואה. בלי הנראה. אם אתם עייפים ומנקרים, תשנו פוזיציה. אחרת אתם נופלים לחוסר מודעות, זה נקרא להתעלף, לישון. כל תשומת הלב על תחושה שקטה, לא תנועה מנטלית, שתהיה הבדלה בין מחשבה שהיא בכלל רק תמונה, אין לה חוויה אמיתית, בתחושה שפשוט נמצאת, נוכחת. היא לא זזה, היא לא בתנועה. חיות שלא משתנה. חיות ממשית, אמיתית. שקטה.
אם נאבדים בעולם של מחשבות, הם גונבות את תשומת הלב, תבחנו אם אתם המחשבות. האם אתם בתוך המחשבות? ואם אתם בתוך, האם זה שבתוך המחשבה הוא מחשבה או נוכחות שקטה? תתאגנו, תשתרשו בתחושה שקטה. תחוו שאתם לא חושבים, אתם התחושה שבתוכה מופיעה ונעלמת המחשבה. תראו את זה בתוככם, בתוך עצמכם. אם התודעה מאוד אקטיבית, אתם יכולים לגשת למחשבה עם הצהרה ושאלה, למחשבות אמיתיות, האם זאת האמת, ולהמתין, לראות. המחשבות הן שלי. האם זאת האמת? המחשבות זה אני. האם זאת האמת? זה רק דוגמה אם אתם יותר מדי לכודים בתוך חלום. אחרת אל תעוררו תנועה מנטלית. תישארו מעוגנים בעצמכם כעצמכם. תחושו את עצמכם כנוכחות. נוכחות זה לא מחשבה. נוכחות זה תחושה ישירה של עצמכם. ידיעה עצמית.